טוב, אז אנחנו נמצאים פסוק ה', והיום אנחנו במגמה לגמור את פרק ג'. קצת יקשה, אבל נשתדל. וירא המן כי אין מרדכי קורע ומשתחווה לו, וימלא המן חימה. אז איך שזה נראה בפסוקים, זה היה נראה שמרדכי מתגרה בהמן. ובמדרש יש בזה, כי הוא יושב הרי בשער המלך. אל תשב שמה. אתה לא רוצה להשתחוות, אל תהיה שמה. במדרש זה מופיע אפילו ביותר מחודד. כשראה מרדכי את המן, לא עמד כנגדו. עבר המן, ולא זז מרדכי, ולא שאל בשלומו. בא לו המן ועשה כאילו שואל בשלום מרדכי. ואמר לו, שלום עליך מרדכי. להזכיר לו, אני פה אותי. אמר לו מרדכי, אין שלום אמר השם לרשעים. מרדכי ממש... בהלקוט שמעוני מסופר שיש רקע מוקדם לקשר בין המן לבין מרדכי. אמר רב חסדא, פעם אחת נתן המלך ממון ושגרם בראשי גייסות לכבוש את המדינה. היה איזו מלחמה, ומרדכי והמן, כשרים חשובים, הם ניהלו שם את המלחמה. וכל אחד היה אחראי על קבוצת חיילים. נתן המן ממון שלו ואכלו ולא נשתער לו ממון. וכשבא להוציא על בעלי המלחמה לא היה בידו כלום. אבל מרדכי חצי של ממון היה בידו. הניהול של הכספים שהם קיבלו לניהול המלחמה, המן ניהל את זה בצורה רשלנית, ובאמצע הזמן נגמר לו הכסף. הוא צריך להכיל את החיילים שלו. אבל למרדכי כן היה. בא המן אצל מרדכי, אמר לו, הלווני ממון זה שבידך. אמר לו, אין אני מלווך, אלא אם כן תמכור נפשך לעבד לי. לא, אני מוכן למכור לתת לך כסף, בתנאי שאתה תמכר לי לעבד. קיבל על נפשו והלוואו. מרדכי הסכים. וכתב לו, הרי המן עבדו של מרדכי, כתב לו שטר. זה בנפשי למרדכי בטול מדנהמה. בכיכר לחם, בשביל לחם, בשביל אוכל, הוא מכר את עצמו. היינו דאמר למרדכי להמן, עבדה דקנה נכסה, עבדה דמן נכסה דמן. לימים המן, כן, נעשה לראש השרים, והחשברוש מגדל אותו, מרמם אותו. אומר המדרש, כשהוא היה פוגש את מרדכי, מרדכי אמר לו, לא רק שלא היה משתחווה, אמר לו, אתה עבד שלי. אמר לו, אתה שלי בכלל. כל מה שאתה וכל מה ששלך, הכל שלי. רוב אושרו ורוב מניו, אשר גדלו המלך וניסו על כל השרים אשר איתו, אומר לו, הכל שלי, אתה עובד אצלי. וזה נראה שמרדכי מתגרה בהמן. יש מדרשים שכתוב שהיה מראה לו תשטר, תשטר מכירה. זה כתוב גם בספרי הסוד יותר, שהוא קשר לו את זה על הרגל, ולמה על הרגל, זה דברים גבוהים יש בזה, אבל הוא היה מתגרה בו. וההתגרות הזאת היא גורמת לפסוק הבא, ואיבס בעיניו לשלוח יד מרדכי לבדו, כי הגידו לו את עם מרדכי. ויבקש המן להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. איך שזה נראה, הרצון של המן להרוג את כל היהודים, זה בגלל שמרדכי התגרה בו. אילו להמן היה, מרדכי היה מתגרה בהמן, הכל היה עובר בשקט. זה כמו שזה נראה כשקוראים את האירועים, לפי הסדר שלהם. אבל תמיד בתוך המגילה יש את המבט הפנימי. אומר המדרש, והשם עליהם יראה ויצא כברק חיצו. זה פסוק בזכריה, שהקדוש ברוך הוא יוצא ומגן על עם ישראל בצורה פלאית. אמרו לו להקדוש ברוך הוא, כל כך למה? למה אתה כל כך דואג לעם הזה? בצורה פלאית. אמר להם, כל הימים שאני עמהם, אין נוטלים שם רע. לאורך כל ההיסטוריה, הם שומרים על השם הטוב שלהם. מה זה? במצרים הייתי עמהם, ונמצאת שלמה שנאמר גן נעול אחותי קלה. שהם שמרו על הקדושה שלהם. לא שינו, שמם, לשונם, מלבושם. כתוב שאף אחד לא שלט בנשותיהם. היו כולם תאורים. בבבל הייתי עמהם ונמצאת שלמה שנאמר, הניתי אל הקנדי, אנחנו פלחין, שם כתוב שדניאל אומר שם לנבוכדנצר, יש לנו את אלוקים שאנחנו עובדים לו. אז מצרים, בבל ומדי, במדי וגם במגילה. במדי הייתי עמהם ונמצאת שלמה שנאמר, ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. מה הגן על עם ישראל לא להיות מוכחדים על ידי המן?
זה שמרדכי היה היחיד שלא השתחווה. לנו זה נראה, הוא עשה את הכל, הוא סיבך את הכל. אבל חז"ל אומרים לא ככה. הקדוש ברוך הוא אומר, יש פה אחד שמגן על כולם. כולם השתחוו וזה לא היה בסדר. הוא לא השתחווה. אני יכול להגיד שעם ישראל שמר על עצמו. בדיוק הפוך ממה שנרדמה. ההנהגה הזאת של מרדכי שלא הכרה ולא השתחווה. האם זה דבר שנלמד להלכה למעשה? גם אנחנו צריכים ככה להתנהג. בדבר הזה יש השלה הקדוש, פעמיים זה מופיע. אקרא לכם בקצרה את שתי הפעמים האלה. שואל השלה הקדוש, מילא, אומר מרדכי לא הכרה. שפירא בדלא להשתחוות, היה הרי פסל אמרנו, היה לאמן שם לעצמו עבודה זרה, ומי שהשתחווה לו, השתחווה לעבודה זרה. אז הוא אומר, אני מבין שמרדכי לא קורא ולא משתחווה לעבודה זרה. אמנם שפשט ירחו לאמן והראה לו שנמכר בתולמה דלחם. כן, על הירך שלו, על הרגל, הוא קשר את השטר מחירה. הוא אמר לו, אתה בשביל חתיכת פיתה, אתה נמכרת בשבילי. הוא הציק לו. הדבר הזה שהראה לו שנמכר בתולמה דלחם, למה עשה זה? וכי זה קידוש השם להתנגד ולמסור עצמו למיטה בחינם? יש פה עכשיו רשע שהשעה משחקת לו. למה הוא... מה העניין בזה? לא להשתחוות בסדר. אבל למה להציק לו? למה להציק לו? הוא כמו המדרשים שראינו. הוא אומר לו, אין שלום אמר השם לרשעים. למה להציק לו? זה מאוד קשה, למה הוא עשה את זה? הוא אומר, השלה הקדוש, שבזה, בהתנהגות הזאת, זה מתורץ, למה לא כתבה התורה קידוש השם שמסר אברהם אבינו את עצמו באור כסדים? אברהם אבינו באור כסדים, כתוב שהוא שיבר את כל הפסלים של אבא שלו, ולזה נמרוד, רצה לזרוק אותו לכבשן האש. למה התורה לא סיפרה לנו את הדבר הזה? הרי מעשה גדול שעשה אברהם אבינו. התורה העלימה את זה, חז"ל מספרים את זה. גם כאן במגילה לא כתוב שמרדכי יציק לאמן. כתוב שהוא לא יכרה ולא ישתחווה. היה עבודה זרה, הוא לא משתחווה. אבל כל ההצקות שהוא עשה לו, את זה המגילה לא מספרת. זה חז"ל מספרים. למה המגילה לא סיפרה את זה? אומר השלה הקדוש שלא ילמדו ממנו הדורות אחריו לעשות כמעשהו. שהלך בבחירתו וכיתת כל הצלמים. ומי הכריחו לזה? אברהם אבינו לא צריך לעבוד עבודה זרה. מה הוא הולך ושובר את כל הצלמים של אבא שלו? מישהו ביקש ממך לעשות את זה? יש לנו מצווה היום ללכת ולכתת עבודות זרות, לנסוע עכשיו להודו, להתחיל לשבור שם את כל הזה שלהם. אין לנו מצווה כזאת. אני לא צריך להשתחוות, זה נכון, לא נכנסים לכנסייה, לא עושים דברים, אבל ללכת עכשיו לפוצץ כנסיות? איפה נשמע דבר כזה? אומר השלה הקדוש, אני אומר את זה כי יש היום אנשים שחושבים שזה מצווה ללכת לרשעים ורוצה להם את העיניים. לא, זה אסור. אומר השלה הקדוש שלא ילמדו ממנו. לא ללמוד את זה. לכן התורה לא כתבה את הסיפור הזה. והשלה הקדוש במקום אחר, אומר את זה על רבי עקיבא. רבי עקיבא כתוב שבשעה שהוציאו אותו להריגה, אז הוא היה מאחה את השם, קרא קריאת שמע, ואמרו לו תלמידיו רבנו עד כאן, אמר להם כל ימי, כן, הייתי מצטער כשהייתי אומר קריאת שמע בכל לבבך ובכל נפשך, אפילו נוטל את נפשך, לאהוב את השם, אפילו שהוא רוצה את נפשי. הייתי מצטער מתי יבוא פסוק זה לידי והקיימנו. ככה אמר רבי עקיבא. אומר השלה הקדוש, זה מאוד מדויק הלשון. הראה לנו בזה במליצת לשון, לשונו, דין אחד מעניין מסירת נפש. מסירות נפש, זה מצווה גדולה מאוד. כאן רבי עקיבא לימד אותנו הלכה, בסיפור הזה יש הלכה. שלא יחשוב אדם מאחר שהוא מצווה רבה, מצוות קידוש השם, ההדר אחר מצווה זו כדרך שמאחדרין אחר כל המצוות. זו מצווה כזו גדולה, אז יש מצווה להדר בה, אז אני אחפש אותה. ואביא את עצמי לידי כך. אני אביא את עצמי למסור את הנפש. מצווה גדולה. דהיינו למשל, כשרואה צלמי עובדי כוכבים ומזלות, ירוק עליהם. וכיוצא בהם ביזיון, כדי שיתפסו וישרפו. או אם יוכל להימלט, תפסו אותו. שלא ינסה לברוח. יאמר, לא ימלט. אני אשאר שיתפסו אותי, כדי לקדש את השם. צבא, מסורת הנפש, מצווה גדולה. בוא נעשה את זה. העושה כן, הוא מתחייב בנפשו, אומר השלה הקדוש. זה נקרא שאתה מתאבד אם אתה עושה את זה. זו עבירה חמורה מאוד. רק המצווה היא, אם בעל כורחו, בעליו דבר זה, אז יקדש את השם יארג ועל יעבור. תפסו אותך ומכריחים אותך לעבוד עבודה זרה, מצווה למסור את הנפש. אבל לא שאתה תלך לחפש את זה, לעשות את זה. אוי ואבוי. וזהו שדייק רבי עקיבא בלשונו ואמר, מתי יבוא לידי והקיימנו? לא שאני אביא את עצמי למצב כזה.
עכשיו תפסו אותי ורוצים להרוג אותי. אמרתי, מתי יבוא לידי ש... בסדר, מצווה לקדש את השם. אבל לא שאני אחפש את הדבר הזה, לעשות את זה. לא, אסור לאדם לגרום שזה יקרה לו. אסור. כלומר, לא שאני אביא עצמי לדבר הזה, רק יבוא לידי. ובזה מתורץ, למה לא הוזכר בתורה, קידוש השם שעשה אברהם אבינו, באור כסדים. בקידוש השם של חנניה, מישאל ועזריה ודניאל הוזכר. בדניאל שם כתוב שרצו שישתחוו לפסל ומסרו את הנפש ולא ישתחוו. למה זה הוזכר ואברהם אבינו לא הוזכר? אור כסדים, אור כסדים, גזרה שווה. זרקו אותם לכבשן האש, אותו דבר. למה זה כתוב? זה לא כתוב. מכיוון שהדבר בא להם והוצרכו לקדש השם, נכתב. שם הייתה גזרה שכולם צריכים להשתחוות, ולקחו אותם שהשתחוו, אז הם היה להם מצווה למסור את הנפש, לא להשתחוות. כדי שילמדו הדורות מהם כן וכן יעשו. מחנניה, מישאל ועזריה, הסיטואציה הייתה שתפסו אותם להשתחוות, והם לא הסכימו להשתחוות. אברהם אבינו זה לא היה ככה. אברהם אבינו הוא בעצמו יזם חיכוך עם נמרוד. הלך, שבר את כל העבודות זרות, עשה שם בלגנים. אומר השלה הקדוש, ואם תאמר מאחר שאסור, שמעשה אברהם אסור, איך עשה אברהם אבינו חס ושלום איסור? מה אברהם אבינו עשה עבירה? ויש לומר הוראת שעה שני. היה שם הוראת שעה שהוא צריך לעשות כדי להודיע ולפרסם האמונה האמיתית בעולם, שבאותו הזמן עדיין לא הייתה נודעת או מפורסמת. אברהם הייתה הוראת שעה, אברהם אבינו רצה לגלות לכולם שיש אלוקים, רצה לעשות איזה משהו שינו עמות הסיפים. אף אחד לא יודע את זה, אברהם העברי, כל העולם כולו מעבר אחד, ואברהם מהצד השני, בא לגלות שיש אלוקים. אז הוא ראה לנכון לעשות דבר כזה כהוראת שעה, אבל לא שילמדו מזה, ולכן התורה מצניעה את זה, לא מספרת. זה שלא יבוא אנשים לעשות דבר כזה. זה שלה הלכה למעשה. כל המשיחים, גם היום יש כל מיני אנשים משיחים, הולכים וחושבים שהם עושים כל מיני דברים, מתקדשים את השם. זה אסור לעשות דברים כאלה, ממש אסור, הפוך. ויבס בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו, כי יגידו לו את עם מרדכי, ויבקש המן להשמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש עם מרדכי. וחז"ל תופסים, כן, הגמרא תופסת, מה זה כל המילים האלה? יש פה הכברה במילים. עם מרדכי, את כל היהודים, מה זה עם מרדכי ומה זה כל היהודים? כל היהודים זה לא העם של מרדכי. יש פה... אמר רבא בתחילה במרדכי לבדו. מרדכי לא השתחווה, עצבן אותו, אמר, אני הורג את האיש. אחר כך, הוא אמר, זה לא רק את האיש הזה, את כל הרבנים שלהם אני רוצה להרוג. עם מרדכי, אומן ורבנן, את כל החכמים הוא רוצה להרוג. ולבסוף, כל היהודים. בהתחלה, רק מרדכי עצבן אותו, אז הוא חשב לגמור אותו. אחר כך אמר, את כל הרבנים, כי יגידו לו את עם מרדכי, בסוף להשמיד את כל היהודים. אז הוא אמר, אני רוצה את כולם לאבד. וזה באמת אנחנו, כן, זה הקשרים שדיברנו עליהם גם בשיעור הקודם, ויש עוד דברים שראיתי צריך לדבר איתכם ולא דיברתי עליהם, קוצר הזמן, יש דברים שלא ידעתי את זה אז, ועכשיו אני כבר יודע אותם, אבל זה כבר מאחרינו. אבל לפחות כאן נתפוס את הנושאים האלה קצת. יש חז"ל מאוד מעניין. על הפסוק, ויבס בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו. חז"ל תופסים את המילים ויבס בעיניו. בזוי בן בזוי, זה המלך הזה, המן, הוא בזוי בן בזוי, ואיבס בעיניו לשלוח יד, בזוי בן בזוי. להלן כתיב ואיבס עשיו את הבכורה, וכאן כתיב ואיבס בעיניו. עשיו, סבא רבא רבא שלו, גם הוא בז, ואיבס עשיו את הבכורה. אז הצאצא שלו גם כן בזוי, ואיבס בעיניו לשלוח יד. וזה מדרש שהוא מאוד תמוע, נראה כזה תלוש. תפסת המילה ואיבז, ואיבז, בזוי בן בזוי. מה הקשר? מה העניין? אז קצת חופרים בזה, רואים שזה או-הו קשור, קשור, קשור. איפה זה כתוב, ואיבז עשיו את הבכורה? ויזד יעקב נזיד, אנחנו כן, אנחנו בסמדר של רש"י, לומדים חומש, רש"י, נכון? זה הכללים. ויזד יעקב נזיד, ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף. זה לא רש"י, זה חומש. אומר רש"י על המקום. הוא עייף, עייף ממה? מה קרה לעשיו שהיה עייף כל כך באותו היום? אומר רש"י, ברציחה. כמו דתימה, כי עייפה נפשי להורגים. הוא עשה עוד עבירות באותו היום. חז"ל אומרים, ג' עבירות עשה באותו היום. רש"י, עם פינצטה מוציא, רציחה.
אז הוא עייף, הוא רצח באותו היום. את מי אתם יודעים את מי הוא רצח? את נמרוד. זה פרשה בפני עצמה. ויאמר עשיו אל יעקב, הוא חוזר עייף מהשדה, הלעיתן לי נא מן האדום, האדום הזה, כי עייף אנוכי. על כן קרא שמו אדום. עשיו מקבל את השם אדום מהסיפור פה. למה? כי הוא הסתכל על מה שיעקב עושה נזיד, זה היה נזיד עדשים, זה היה אדום. ראה את זה, אמר, תביא לי מהאדום, האדום הזה. תלהב מהאדום, אדום. פרשה נראית כזאת איזוטרית, בדיוק הוא נתפס על המרק, אמר אדום, קוראים לו אדום. שם זה מהות. זה פרשה פה שזה המהות של עשיו, פה המהות של עשיו. הוא רצח באותו יום. רצח זה דם, אדום. הוא רואה את הנזיד, הוא רואה אדום, הוא רואה דם. אל ייתן עינה מן האדום, האדום הזה. אומר רשי, מה זה יעקב היה טבח, שף, מה זה עכשיו היה? אומר רשי, עדשים אדומות. רשי, אומר רשי, הוא בישל נזיד, נזיד עדשים, עדשים אדומות. ואותו היום מת אברהם, שלא יראה את עשיו בן בנו יצא לתרבות רעה. באותו היום עשיו יצא לתרבות רעה. עשיו היה בן 15 אז. יצא לתרבות רעה באותו היום. הקדוש ברוך הוא חס על אברהם אבינו, ולקח אותו מהעולם כדי שלא יראה, כתוב שאתה תבוא אליו יותר בשיבה טובה, נאמר שיבה טובה על אברהם אבינו, שלא יראה את עשיו בנו יוצא לתרבות רע. זאת אומרת, אנחנו מדברים פה על היום הקריטי שבו עשיו המיר את עצמו, מדתי להשם ישמור לאדום. ובשל יעקב עדשים לעברות את האבל, יעקב אבינו עשה באותו יום, זה היה מצווה לעשות את המרק הזה, זה אוכל, דברים עגולים נותנים לאבל. הוא עשה סעודה לאבא יצחק, יצחק אבל. אז הוא עשה לו סעודת אבלים. ואז עשיו חוזר מן השדה, והוא עייף. הוא אומר, תביא לי מהמרק הזה. הוא אומר, יעקב, מכרה כיום את בכורתך לי. יעקב מבקש ממנו, תמכור לי את הבכורה. מה זה הבכורה? אומר רשי על המקום. לפי שהעבודה בבכורות, אמר יעקב, אין רשע זה כדאי שיקריב לקדוש ברוך הוא. יעקב רואה אותו, אומר, זה עבריין. הבכורות הם היו הכהנים, הרי לפני שהשבט לוי קיבל את העבודה, העבודה היא בבכורות. זה בכור, הוא צריך לעבוד בית המקדש, זה יכול לעבוד בית המקדש. כתוב שכהן ששפך דם לא נושא כפיים אפילו. זה לא רק שפך דם, שמשמור, עשיו, זה יהיה כהן, לא יכול להיות. אז הוא אומר לי, תמכור לי, אז מה זה הבכורה? דין הבכורה. עבודת הכהנים, עבודת בית המקדש. ואומר עשיו, הנה אנוכי הולך למות, ולמה זה לי בכורה? ויבז עשיו את הבכורה. אומר, אני הולך למות, מה אני צריך את הבכורה הזאת? אז מילא שהוא עשה חשבון, לא צריך, אבל ויבז עשיו את הבכורה. הוא ביזה אותה. מה אני צריך את זה? זה לא שווה כלום. להיות כהן בית המקדש? מה צריך את זה? אומר רשי, העיד הכתוב על רשעו שביזה עבודתו של מקום. הוא ביזה את עבודת בית המקדש. בזוי בן בזוי, הסבא שלו ביזה את עבודת בית המקדש. ואנחנו הרי כל המגילה שלנו זה, אנחנו אומרים הרי שכל מה שהחשברוש והאמן עשו זה היה כנגד בית המקדש. פרק דרב לזר הבן הוא גם אומר שהמן התאשר שהוא מצא את אוצרות מלכי יהודה ואת אוצרות קודש הקודשים. זאת אומרת, הוא היה קונה פיתה פלאפל עם כסף של בית המקדש. הוא ביזה את זה. עכשיו, לא רק שהוא מבזה עבודה בית המקדש, הוא מבזה, זה רוצח בן רוצח. הרי באיזה סיטואציה הוא ביזה את בית המקדש? בשעה שהוא רצה להרוג, הוא הרג, הרי הוא רצח באותו היום. הוא רוצח. מי רוצח? הסבא שלו, גם הוא רוצח. הרי מה הוא רוצה פה לעשות? ואיבז בעיניו לשלוח יד למרדכי לבדו, ואז בסוף ובקש מה להשמיד את כל היהודים. יש לך בעיה עם בן אדם אחד, אתה הולך להרוג עם שלם, תינוקות, מה, תגיד, אתה נורמלי? זה רוצח. זה רוצח בן רוצח. אומר התורת חיים, כן, אומר את זה בגמרא, בגמרא בחולין. הוא אומר, תשימו לב דבר מעניין. איך יעקב לקח מעשיו את הבכורה? לחם ונזיד עדשים. לחם, קנה את זה בלחם. איך מרדכי קונה את המן בלחם. זה נקנה בלחם וזה נקנה בלחם. אומר רבנו בחיי, גם מקום אחר. ודבר ידוע,
כי השתדלותו של אדם במאכל ובמשתה שהם תענוגי הגוף בעולם הזה, זה סיבה לבזות עבודת השם מדברך ועירתו. ככל שבן אדם מותר שביותר שקוע בהנאות העולם הזה, כשאומרים לו, בוא, יש איזה עכשיו לימוד, בוא, יש עכשיו, זה אותי מה עכשיו, תן ליהנות. כשהוא שקוע בעולם הזה, הוא מבזה עבודת השם, עבודתו של מקום. זה גורם, זה איך... המלאך הרבה, כן, לא נתמלאה קיסרי, זה קיסריה, חורבנה של ירושלים. בשעה שזו קיימת, זו חרבה, זו קיימת, זו חרבה. זה לא הולך ביחד. אדום למול ירושלים. לבזות עבודת השם יתברך ויראתו, לעשותם תפל ותענוגי הגוף עיקר. אדם ככל שהוא שקוע יותר ויותר בו, לא מה זה? הוא מזלזל בעבודת השם. אין לקוח לזה, זה... אחר כך. וזו הייתה מידתו של עשיו, שאמר, ויוכל וישת ויקום וילך, ויבד עשיו את הבכורה. התורה מעידה למה הוא בז את הבכורה. ויוכל וישת ויקום וילך. הוא אכל ושתה, רק מה שהיה בראש לו, זה היה אוכל, הנאות העולם הזה, ויבד עשיו את הבכורה. זה הולך ביחד. אתה מקבל את זה, אתה מאבד את זה. לכן להפך. הוא בעל מידה זו, אומר הרבנו בחיי, מי שיש לו כזו מידה שהוא שקוע ב... שקוע בהנאות העולם הזה, ברוך אתה הדינו אלוהים, ואנחנו לא משה, הכל נמדורים. הוא בעל מידה זו, מוצא עצמו עקוב לבסוף. אנשים כאלה בסוף עובדים עליהם, בסוף הם מפסידים הכל. הוא שאמר עשיו, ויעקבני זה פעמיים, את בכורתי לקח, והנה אתה לקח את ברכתי. אדם שיש לו את המידה הזאת, שהוא שקוע בהנאות העולם הזה, בסוף גם עולם הזה אין לו. אם נשים לב, זה בדיוק מה שקורה לאמן. אצל אמן כתוב בהתחלה, ויבוא המלך ואמן אל המשתה אשר עשתה אסתר. וכתוב, הוא יוצא שמח וטוב לב, אכל שאתה מבסוט מתוך אכילה ושתייה. זה הנפילה שלו. פסוק, כמה פסוקים אחרי זה? ביום השני של משתה היין, ביום הראשון, אחרי המשתה של היום הראשון, הוא חוזר הביתה, שמח וטוב לב, הוא רואה את מרדכי, כל המצב רוח יורד לו, חוזר הביתה, פוגש את זרש ואת כל חכמיו, ואז אומרת לו, זרש אשתו וכל חכמיו, אומרים לו, אם מזרע היהודי מרדכי אשר אכילות לנפול לפניו, לא תוכל לו, כי נפול תיפול לפניו. אתה לא יכול. סליחה, כשהוא חזר מהמשתה הראשון, אמרו לו, יעשו עץ גבוה. בבוקר שלמחרת, אחרי בלילה, הוא נדדה שנת המלך, לפני המשתה השני, אומרים לו, הוא רואה שמרדכי, הוא לקח אותו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו, אמרו, נפול תיפול לפניו. אדם שהוא שקוע בזה, זה אותו, בדיוק דבר בדיוק. אמן עולה, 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 ובפסגה שלו הוא קורס. אם אתם זוכרים, ראינו את זה גם כן בשיעור הקודם דיברנו, שיעור הקודם או לפני שני שיעורים, שאת הרשעים הקדוש ברוך הוא מגדל אותם כדי להפיל אותם. זה הגדילה שלהם. זה אותו דבר בדיוק. עשיו, הוא חושב שהוא עשה עסקה טובה. ויוכל ויש, ויקום וילך, ויבד עשיו את הבשורה, את הבכורה. בסוף מה? ויעקבני זה פעמיים. את בכורתי לקח. לקח? אתה מכרת לו. בזת לזה. הוא אומר, הוא עבד עליי. אצל אמן גם כן. עלייה ונפילה. אצל יעקב, יעקב גם כן אוכל. והיה זה יעקב נזיד. אבל אצל יעקב זה הסעודה שלו, הסיטואציה של המפגש של יעקב עם מטבח, זה בסיטואציה של מצווה. לעברות את האבל, הוא עושה סעודת מצווה, הוא עושה. על השולחן, כן, שולחנו של אדם, אומרים חז"ל, דומה למזבח. איפה זה כתוב? יש פסוק ביחזקאל. שם כתוב על המידות של המזבח. המזבח עץ, שלוש עמוד גבוה, כמה רוחב, כמה... יש שם המידות של המזבח. וקירותיו עץ. וידבר אליי, זה השולחן אשר בפני השם. והפסוק הזה הוא מוזר. הפסוק מדבר על המזבח ומסיים, זה השולחן אשר בפני השם. אז הגמרא במנחות אומרת, אני לא מבינים, פתח במזבח וסיים בשולחן, אתה אומר לי, המזבח ככה, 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 והוא אומר אליי, זה השולחן אשר לפני השם, זה לא שולחן, זה מזבח. פתח במזבח וסיים בשולחן, רבי יוחנן ורבי אלעזר דאמרי תרווה, היו שניהם אמרו ביחד, בזמן שבית המקדש קיים, מזבח מחפר על האדם.
ועכשיו שאין בית המקדש קיים, שולחנו של אדם מחפר עליו. היום אין לנו כפרה, אין לנו קורבנות. השולחן של האדם זה דומה למזבח. איזה שולחן יש לך? זה שולחן שאתה משתקע כולך בתוך השולחן, בתוך הנאות העולם הזה, שאז הפועל היוצא שלו זה ואי וזה סבת הבכורה, כמו שאומר רבנו בחיי. מי ששקוע בהנאות הגוף, אז הוא עוזב, עוזב כל דבר של רוח. או שלא, השולחן שלך זה כל כולו שולחן של התעלות. הראש שלך נמצא בגבוה. כן, שולחן, כן, זה לא סתם שהמזבח נקרא שולחן גבוה. ככה זה נקרא, שולחן גבוה. כנגד השולחן גבוה של יעקב ועשיו, כן? שאצל יעקב זה שולחן גבוה, ואצל עשיו זה ויוכל וישת, ויבד עשיו את הבכורה, שולחן למול שולחן, גם במגילה הכל מתחיל מהשולחן. אמר רבי יצחק נפחא, אמן הרשע בעלילה גדולה בעל ישראל. זה השיעורים של תחילת המגילה. ובמלות הימים האלה עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה משתה שבעת ימים. מה היה במשתה הזה? אמר אמן לחשברוש אלוקיהם של אלו שונא זימה. העמד להם זונות ועשה להם משתה וגזור עליהם שיבואו כולם ויוכלו וישתו ויעשו כרצונם, שנאמר לעשות כרצון איש ואיש. תן להם לזרום, אבל תעשה להם אוכל טוב, שתייה, ישתו, הם ישתגעו. הם יגיעו לזנות משולחן. הוא יחטיא אותם בשולחן, אמר רבי יצחק נפחא, המן הרשע, בעלילה הגדולה בעל ישראל. כיוון שראה מרדכי כך, עמד והכריז עליהם ואמר להם, לא תלכו לאכול בסעודתו של אחשוורוש, שלא יזמין אתכם כי אם ילמד עליכם קטגוריה. זה אסון אם תלכו לשם. ולא שמעו לדברי מרדכי. הם לא שמעו למרדכי, המדרש אומר, והלכו כולם לבית המשתה. אמר רבי ישמעאל, 18,500 הלכו לבית המשתה, ואכלו ושתו ונשתקרו ונתקלקלו. 18,500 יהודים היו שם. היהודים המירו את השולחן של יעקב בשולחן של עשיו. הם נופלים לידיים של המן. ובשולחן הזה מה היה? תזכרו מה היה. דיברנו על זה בפרק הראשון. וכלים מכלים שונים. איזה כלים הוציא שם? כלי המקדש, ביזה אותם. בערותו את עושר כבוד מלכותו, אמר רבי יוסי בר חנינא, מלמד שלבש בגדי כהונה. הוא לבש בגדי כהן גדול, לחש בראש, האופנה החדשה. ושתי לבשה בגדי כהן גדול. כולם לובשים בגדי כהן גדול. זה יכול להיות דבר כזה? הם יושבים ואוכלים, וזה השולחן. זה בדיוק השולחן של עשיו. עשיו הסבא. ויוכל וישת, ויקום וילך, ויבז עשיו את הבכורה. מה זה הרשע הזה? זלזל בעבודתו של מקום. בשולחן הזה של המשתה של אחשוורוש, זה בדיוק מה שהיה שם. זו הנפילה של עם ישראל. זה כנגד זה. עכשיו זה כבר מאוד, מאוד ברור מה שחזל מתחילים במדרש בקצרה. בזוי בן בזוי. זה בזוי בן בזוי, ואי וזה סבת הבכורה. העיד הכתוב על רשעו שביזה עבודתו של המקום. זה כל הסיפור שלנו. אמן למול מרדכי, אמן ואסתר. אחד לאחד. וזה האמן, הוא בוייבז. הוא כל הזמן מחפש את הוייבז. עם ישראל הוא בשאיפה לבית המקדש. תנתק אותם עם בית המקדש, זה הסוף שלהם. זה מה שאמן עושה בסבא. אז אומרים חזל, זה בזוי בן בזוי, זה כמו הסבא שלו, בדיוק, ואי וזה את הבכורה, עבודת ראש של מקום, זה גם זה מה שהוא מחפש לעשות. פשוט אחד לאחד. בחודש הראשון הוא חודש ניסן בשנת 12 למלך אחשוורוש, פלפור הוא אגורה לפני אמן, מיום ליום ומחודש לחודש 12 וחודש אדר. אז כאן משפט ארוך מאוד. בחודש הראשון הוא חודש ניסן. בשנת 12 למלך אחשוורוש. אתם זוכרים? בשנת 3 למולכו עשה משתה. בשנת 7 למולכו הגיע אסתר. עד שמצאו אותה. 3 שנים לקח. 4 שנים. הסיפור עם מרדכי זה בשנת 12 למולכו. איזה חודש בניסן, לא באדר. הסיפור היה בחודש ניסן. המגילה, רוב המגילה מדברת על חודש ניסן. בחודש ניסן, יפיל פור הוא הגורל לפני המן. הוא יפיל פור, עשה גורל. מיום ליום
ומחודש לחודש 12 הוא חודש אדר. מה זה מיום ליום ומחודש לחודש 12? מה זה מיום ליום ומחודש לחודש? אומר המדרש, כשאמר המן הרשע לאבד את ישראל, אמר, איך אני שולט בהם? איך אני יודע איפה לתפוס אותם? הוא ידע, מדובר פה בעם של הקדוש ברוך הוא. צריך פה לקבל הסכמה מלמעלה. הרי אני מפיל גורלות, ונראה, הגורל, זה יד ההשגחה, היא תכוון אותי, מתי אפשר לחסל אותם. ורוח הקודש צובחת, ועל עמי ידעו גורל. זה פסוק ביואל, שעל עם ישראל עושים גורלות, מה לעשות איתו? אמר לו הקדוש ברוך הוא, רשע בן רשע, גורלך עולה להיצלב. אתה אומר לעשות גורל מתי להרוג אותם? זה גורל מתי להרוג אותך. הפיל פור הוא הגורל. מה זה הפיל פור הוא הגורל? הפיל פור גורל. מה זה הוא? הוא הגורל, עליו נפל הגורל. בזה שהוא בא, איך אומרים, לקרוך את החבל על הצוואר של עם ישראל, השם ישמור, הוא קרח את החבל על הצוואר של עצמו. למה? כי לא ינוח שבט הרשע על גורל הצדיקים. רשע לא יכול לעשות גורל על צדיקים. הוא עושה גורל על צדיקים, הוא תולט עצמו. וזה כל המגילה, החלק הנסתר שלה זה, אבל נהפוך הוא. הכל מתהפך, הכל מתהפך. טוב. ממשיך לבאר המדרש. בתחילה הפיל פור בימים. בהתחלה הוא עשה גורל איזה יום בשבוע, יום ראשון, שני, שלישי, רביעי, איזה יום בשבוע להפיל את עם ישראל. הפיל פור ביום אחד בשבת. אמר, אולי נבדוק את יום ראשון. עמד שרור של יום ראשון לפני הקדוש ברוך הוא, ואמר, ריבונו של עולם, בי נבראו שמיים וארץ, ואמרת, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. בריתי יומם ולילה, זה מחזיק את החוקות שמיים וארץ. אומר יום ראשון, בי נבראו השמיים והארץ. יש ברית בבשרם. לעם ישראל יש להם הרי מלים את עצמם, דכתיב, אתה את בריתי תשמור. דכתיב, הייתה בריתי בבשרכם. ויש ברית בפיהם, זו תורה. לא ימו ספר התורה הזה מפיך. זה לוחות הברית, ספר התורה, יש להם... עם ישראל זה הברית, ולולא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ, אנחנו תלויים בברית, ומי שומרי הברית? זה עם ישראל. ואמרת, כה אמר השם, אם ימדו שמיים מלמעלה, ויחקרו מוסדי הארץ, הכוונה היא למטה, אם יהיה אפשר למדוד מה הגובה של השמיים, זה דבר בלתי אפשרי. גם אני אמאס בכל זרע ישראל על כל אשר עשונו, אומר השם. אומר רש"י על המקום, כלומר, כשם שהם לא יימדו ולא יחקרו, אי אפשר לדעת כמה גובה של השמיים, זה דבר לא נתפס. באותו צורה בדיוק, באותו מידה בדיוק, אי אפשר לבוא להגיד שעם ישראל יקרת, ייגמר אי פעם, מה פתאום? אפילו שהם חוטאים. וכתיב, אם ימושו החוקים האלה מלפני נאום השם, גם זרע ישראל ישבטו מיות גוי לפני כל הימים. הכוונה, הירח, הכוכבים, חוקות שמיים וארץ, אם הם יתבטלו, גם עם ישראל לא יתבטל, העולם קיים. ורשע זה מבקש לאבדן. ככה צועק היום הראשון. עקור שמיים וארץ תחילה, ואחר כך אתה מחלה אותן. והטענה של יום ראשון התקבלה. כשהוא אמר, טוב, יום ראשון לא מתאים. אז הגורל לא נפל על יום ראשון. והמדרש זה מדרש ארוך, אורך הגלות. על היום השני, על היום השלישי. כל יום השר של אותו יום בא ואומר, לא יכול להיות שביום שלי יארגו אותם. זה לא יכול להיות. עד שבת. אז הוא עשה מיום ליום, מיום ליום, ואף יום לא עלה לו. אז הוא עזב את הימים, עבר לחודשים. ימות השבוע, אין, עם ישראל אי אפשר להרוג אותם. אז הוא עבר לחודשים. כיוון שראה אותו רשע שאין הגורל נופל בו בימים. אין, הגורל, כל... לא יוצא לו גורל על איזה יום. חזר לחודשים, התחיל לעבוד על החודשים. התחיל בחודש ניסן. עלה לו זכות הפסח, ראה שיש זכויות, יום ניסן, יש פסח. אייר, פסח קטן, המן ירד, התחיל לרדת בחודש אייר. קרה כל החודשים, עד שהוא הגיע לחודש אדר. עלה חודש אדר ולא מצא בו שום זכות. התחיל הרשע לשמוח. וזה הפיל פור הוא הגורל, מיום ליום, מיום ליום עבר, אין אף יום שראוי לזה. מחודש לחודש 12 או חודש אדר. עד שהוא הגיע לחודש אדר שאין בו שום זכות, אמר זה החודש. המהר"ל,
מה פה אז המהר"ל אומר, ימות השבוע אין בהם שום בחינה של סוף. שום ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שבת. זה הכל מתכנס לקראת שבת. אנחנו קוראים לשבת סוף השבוע. זה הסוף של השבוע. אבל זה לא סוף השבוע. מי שיודע, אורח חיים הקדוש מביא את זה ועוד. כל השפע של השבוע הבא יונק מהשבת שהייתה. השבת יש לה בחינה של זכר ויש לה בחינה של נקבה. קלה זו זו שמקבלת. מי שטרח בערב שבת, יאכל בשבת. מי שלא טרח, מה יאכל? מצד שני, מי שטרח בשבת, אז יש לו שבוע אחר כך. כל השבוע תלוי בשבת שהייתה. כל השפע יונקים שם. אז שבת זה בחינה של עולם הבא, זה עולם השכר. זה לא סוף, אלא זה התכלית. הכל הולך לשבת. אז אומר המהר"ל, זה הפסוקים, כן? בראשית ברא אלוקים. מה זה בראשית? בשביל ראשית, עם ישראל שנקראו ראשית. כל העולם בשבעה ימים נברא בשביל עם ישראל. זאת אומרת, לא יכול להיות יום בשבוע שהוא מתאים לכליון של עם ישראל. כי הכל הולך להביא אותם לעולם הבא. שבת זה העולם הבא. מפה להגיע לדבר הגדול. אין יום בשבוע שעם ישראל ראוי בו למות. אין יום. אבל נפל לו הפור בחודש ה-12. בשנה, אתה יכול לראות סוף שנה. יש ראשית שנה ויש אחרית שנה. אז הוא לקח, החודש הראשון זה חודש ניסן. אז הוא אמר, החודש האחרון זה חודש אדר, וגם אין בו שום זכות. אז הוא ראה איזשהו משהו של סוף, סוף. אז כשנפל לו הגורל על חודש 12, הוא שמח שמחה גדולה, אמר, או, הנה אתה רואה, בימים לא נפל לי, נפל לי בחודשים, כי ימים אין שם היום לישראל, אבל בחודשים יש זמן שראוי לעם ישראל להיגמר. החודש האחרון, סוף, בחינה של סוף. אומר המהר"ל, זה מהר"ל מאוד קשה בקריאה שלו גם. אומר המהר"ל, ואל תטעה לחשוב שהוא טעה. אומר, כי לעם ישראל באמת יש סוף. אבל בחודש אדר זה גם סוף, אבל זה גם, יש בו עניין של כמו התחלה. עם ישראל הוא נקרא ישראל. יש לו שם אלוקים בסוף השם שלו. זאת אומרת, לעם ישראל גם אם מצד עצמו יש לו סוף, אבל הקדוש ברוך הוא נותן לו המשכיות אין קץ. כשהוא שיתף את שמו בעם ישראל, אז כמו שהקדוש ברוך הוא אינסופי, גם אנחנו אינסופיים. אז המן צדק, המן באמת צדק, ובאמת זה היה, זה באמת היה נכון מבחינתו, לשמוח על היום הזה שנפל בו את חודש אדר. זה מראה על בחינה של סוף, כי לעם ישראל באמת אמור להיות סוף. אבל היות שעם ישראל, הקדוש ברוך הוא משתתף איתם, ישראל, אי אפשר עלינו. כמו שאי אפשר לקדוש ברוך הוא. וזה מופיע בחז"ל בכמה מקומות. יש גם חז"ל, אלקוט שמעוני, שהוא ראה שבחודש אדר נפטר בו משה רבינו. נפטר משה רבינו, אמר, או, זה הסוף שלהם. והוא מאוד שמח, כי משה רבינו בעצם, זה נקרא, זה שורש נשמות כל עם ישראל, אצל המקובלים ככה זה נקרא, זה היה משה רבינו. כל נשמות, 60 ריבו, כולם כלולים במשה רבינו. עד כדי כך שהוא לא יכול להתחתן עם מישהו מתוך עם ישראל, כי הוא עם ישראל. הוא התחתן עם גיורת, ציפור, ככה מקובלים אומרים. לא שייך. לכן הוא יכול להביא תורה שיש בה 60 ריבו אותיות, 60 ריבו, זה המספר של עם ישראל, זה משה רבינו. ולא ידע שבחודש אדר הוא גם נולד. אז אומר המהר"ל, משה רבינו אומר, הוא אומר שנפטר ונולד, מלאו ימיי. מלאו ימיי זה כמו מעגל. במעגל, כשהקצה, כן, כשהסוף מתחבר להתחלה, זה סוגר את המעגל. אין לזה סוף. השנה היא, מלשון לשנות, היא חוזרת על עצמה. זה מעגליות. אין סוף. אמן מחפש את הסוף. אז הוא צודק, לעם ישראל באופן עקרוני אמור היה להיות סוף, כמו לכל דבר שיש לו סוף. אבל להיות שהקדוש ברוך הוא קושר את עצמו עם עם ישראל, אז אין לו סוף. בסופו אין לו סוף. ובאותו חודש שבו מת משה רבינו, הוא גם נולד משה רבינו. ולכן משה, כן, 120, בין 120 שנה אנוכי היום. הוא נפטר ביום הולדת שלו, בגיל 120. גם משה רבינו, כן, משה במספר קטן זה 12. מם זה 4, שין זה 3, והי זה 5. זה 12.
ומי שיודע, כן, כל המציאות, כל ה... אם נדמיין, כן, זה נקרא גבולי הנחסון. אם נדמיין, כל המציאות כולה, המרחב, ארבע רוחות שמיים, למעלה ולמטה, זה כמו קופסה גדולה. לקופסה גדולה, כמה הצלעות יש? אז יש לנו ארבע עמודים לקופסה, נכון? צלע זה החיבור של הדפנות. יש ארבע עמודים, ויש מסגרת של ארבע, ועוד מסגרת למטה של ארבע. ארבע, ארבע וארבע זה 12. זאת אומרת, משה רבנו זה 12. זה כמו מציאות שלמה גדולה. אין לה סוף, זה מושלם, שלם, זה לא סופי. טוב, זה דיבורים של המהר"ל, דברים שהם גבוהים, דברים שהם שורשיים כאלה. זה לא כל כך ברמה שלנו, אבל רק תראו מה יש כאן. אבל המן לא היה ילד, זה מה שחשוב לדעת. המן היה גדול מאוד לרע. התורה באופן כללי תמיד היא עסוקה רק עם אנשים גדולים, לא עם דרדסים. במחילה מקוות תורתם של הדרדסים. רק בענקים. ענקים לטוב וענקים לרע. מענקים לטוב אתה לומד איך להתנהג, ומענקים לרע אתה לומד איך לא להתנהג. אבל כולם היו מאוד מאוד שורשיים. אז הוא רואה את החודש שבו מת משה, זה הוא שמח שמחה גדולה. הוא לא ידע שבאותו החודש הוא גם נולד. זה סוף שנעוץ בהתחלה. בהתחלה שנעוץ בסוף. סופו נעוץ בתחילתו. משהו. עכשיו כולכם יודעים שמשה רבנו לא היה אמור להיוולד בזין באדר. זה לא התאריך האמיתי שלו. כתוב בתורה, והילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי. ותער האישה ותלד בן. ותרא כי טובו, ותצפנהו שלושה ירחים. הוא ראה, תינוק מוצלח. מה זה מוצלח? היה לו עיניים כחולות? לא, משהו אחר. אולי גם היה לו עיניים כחולות, אני לא יודע, אבל... כי טובו. ותצפנהו שלושה ירחים, ולא יכלה עוד הצפינו. היא לא יכלה יותר להחביא אותו. אומר רש"י על המקום. למה לא יכולה יותר להחביא? שלושה חודשים זה עבד, מה קרה עכשיו? שמנו לה המצרים מיום שהחזירה, והיא ילדתו לשישה חודשים. המצרים היו מסודרים, היה משרד הפנים, רשמו. והלך איש בת לוי ויקח את בת לוי, עשו חתונה. רשמו, חתונה היום. אמרו, עוד תשעה חודשים, ילד. הגיעו המצרים אחרי תשעה חודשים, גברת, איפה הילד? הוא נולד לשישה חודשים. חודש השישי הוא נולד. אז שלושה חודשים יכלה להצפין אותו, אבל הגיע היום שבו המצרים אמורים להגיע לבקש איפה הילד. ולא יכלה עוד הצפינו. עכשיו, מתי הוא נולד, אנחנו יודעים? זין באדר. תעשו שלושה חודשים קדימה, נופל על וו סיוון. זין באדר, זה זין ניסן, זין יער. כן? זה לא זין, זה... חודשים הרי זה לא בדיוק, זה... עכשיו, יש מחלוקת מתי היה מתן תורה, בו' בסיוון או בזין בסיוון. מוסיף משה יום ידעתו או לא, זאת אומרת, משה רבנו בעצם היה צריך להיוולד ביום מתן תורה. כל כך יפה, נותן התורה, נולד ביום מתן תורה. זה הוא. הקדימו את זה שלושה חודשים. הוא נולד לשישה חודשים. אני לא יודע, היום לפגים, מתי עושים יום הולדת, ביום שהם נולדו או ביום שהיו צריכים להיוולד. אבל הוא נולד לפני הזמן. אבל משה רבינו זה צורת עם ישראל. עם ישראל ניצל ביום, בחודש, שבו משה רבינו נולד וגם נפטר. הפטירה היא לא שום דבר, פשוט שלמות. ויאמר המלך אחשוורוש, ויאמר המן למלך אחשוורוש, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים בכל מדינות מלכותיך. ודתיהם שונות מכולם, ודתי המלך אינם עושים, ולמלך אין שווה להניחם. זה גם כן משפט מאוד ארוך. וכל מילה פה אומרת משהו, ובחזל מלא, אני לא הבאתי הכל, רק חלק קטן. דוגמה. הגמרא. ישנו עם אחד, אמר רבא, ליקא דידע לישנא בישא כאמן. אין אדם שיודע לדבר לשון הרע כמו אמן. יודע ללכלך. אמר לו, בוא ונחלה אותם. אני מתרגם את זה ישר מהארמית. אמר לו, אני מפחד מאלוקיהם, שלא יעשה לי כמו שהוא עשה לקדמונים שתנסו לטפל בעם ישראל. אז אחשוורוש מפחד. אמר לו, אל תדאג, ישנו מן המצוות, וזה ישנו עם אחד, מלשון ישן. הם ישנים מהמצוות, אין להם מה שיגן עליהם. אמר לו, יש ביניהם חכמים, יש צדיקים.
הם שומרים תורה ומצוות. אמר לו, עם אחד הם. זה עם אחד, זה גוף אחד. אם יש סרטן בעבר אחד, לא מטפלים בו, זה מתפשט להכל. זה בן מוות. שמה תאמר, כורחה אני עושה במלכותיך? אמר לו, אולי אתה מפרחד שאם נהרוג עם שלם, יהיה חור במלכות, הרי כולם מעלים מיסים, וזה פתאום איזה קרחת באמצע העולם. מדינה חסרה. אמר לו, אל תדאג, מפוזרים הם בין העמים. לא ירגישו, זה אחד פה, שתיים שם. לא תרגיש. שמה תאמר, יש הנאה מהם? מפורד. כפרידה זו שאינה עושה פירות. פרד, פרדה, כן? חמור וסוס מוליד פרדה. כשמערבבים את שניהם יוצא פרדה. פרדה, היא לא יודעת, לא, היא עקרה, לא מול אור ספרות. אמרנו, שום דבר טוב לא יוצא מאלה. זה כמו פרדות. שום דבר טוב לא, אין להם המשך. שמה תאמר שהם יעשו מדינה יום אחד. תלמוד לומר בכל מדינות מלכותיך. הם מפוזרים, מפורדים בכל מדינות מלכותיך. הם לא, אפשר לקבץ אותם. ודתיהם שונות מכל עם. שהם לא אוכלים מאיתנו, ולא מתחתנים איתנו, ולא מחתנים לנו את בנותיהם. הם לא מתערבים איתנו. דתיהם שונות. ודתי המלך אינם עושים. מה שהמלך רוצה הם גם לא עושים. שהם מוציאים את כל השנה בשי פאי. מה זה שי פאי? זה ראשי תיבות שין היוד, פי היוד. שבת היום, פסח היום. אתה אומר לו, בוא לעבודה, אומר לך, לא, שבת עכשיו. תבוא שבוע הבא, לא, פסח. הם לא יעילים, לא פרודוקטיביים, יש להם מלא חגים. ולמלך הן שובל להניחם, שהם אוכלים ושותים ומבזים את המלכות, ואפילו נופל זבוב בכוסו של אחד מהם. אדם נפל לו זבוב לתוך הכוס, זורקו ושותה, הוא מוציא את הזבוב, זורק, שותה את הכוס. ואם אדוני המלך נוגע בכוסו של אחד מהם, בכוס יש יין, חובתו בקרקע ואינו שותהו. אמרו לו, אתה יותר גרוע מזבוב, זבוב הם מוציאים ושותים. אתה תיגע לו בכוס, אתה עושה יין נסך, הוא זורק את הכוס. ולמלך אין שווה להניחם. כך הוא מביא לשון הרע על עם ישראל. אומר הכלי יקר בחומש. ויבוא עמלק וילחם ישראל ברפידים. איפה היה המקום שנלחמו העמלקים עם עם ישראל? רפידים. כי רפידים אותיות פרידים, בלשון להיפרד. וגם זה אותיות רף ידיים. זה חזל דורשים שרפו ידיהם מן התורה. אומר הכלי יקר, והבה עתליה, רפוי ופירוד, זה תלוי אחד בשני. מה הכוונה? כי על ידי שני מיני פרידים אלו שנפרדו מאת השם, ישנים מן המצוות, הם לא דבוקים בקדוש ברוך הוא. א', ב', הלבבות שלהם מפורדים, הם מפוזרים, הם מפורדים. הם לא מאוחדים העם הזה. שני מיני הפרדים האלה, תחשבו שמתן תורה זה סיטואציה בדיוק הפוכה. ואיך אנשם ישראל כנגד ההר, כאיש אחד בלב אחד, נעשה ונשמע. כולם מדבוקים ביחד ודבוקים בקדוש ברוך הוא. הוא אומר לו, פה זה קריסה של מעמד הר סיני. הם נפרדו מבורא עולם והם נפרדו אחד מהשני. ומטעם זה, אומר, סליחה, כי על ידי שני מיני פרידים אלו שנפרדו מאת השם, ופירוד לבבות שביניהם, באו לידי רפיון ידיים. אפשר להילחם בהם. ומטעם זה אומר הכלי יקר, הם שילו את המלאק לזבוב. המלאק זה נחשב זבוב. זבוב? מה זבוב? כי לא היה יכול לישראל כל זמן שלא פתחו לו פתח. הזבוב הוא מחפש איפה שיש פצע בגוף. פצע, מקום שיכול לחדור פנימה. כשהכל שלם, אין לו מה לחפש. וזה מה שחזל משלו למלך שהקיף קרם. ואמר, כל מי שיפרוץ הגדר ישכנו הכלב. רוצה לומר, שעל ידי שפותח הגדר ועושה בו פרצה, הרי הוא פותח פתח אל הכלב. אדם שפורץ את הפרצה, אומר, המלך עשה קרם והוא סגר אותה, כל מי שבתוך הקרם מוגן. יש גדר. אומר המלך, אם אתה תעשה פרצה בגדר, כלבים נכנסים לשם. אתה תנשך. כך המלאק בא ונזדבג לישראל על ידי שהם עצמם פרצו גדרם. המלאק לא יכול לבוא לעם ישראל אם עם ישראל לא פורץ את גדרו קודם. זה אף פעם לא מתחיל מהגויים, זה מתחיל מאצלנו. אם אנחנו לא בסדר, פרסנו את הגדר, הכלב מגיע. וכן אמן, תמיד בצל בחזל, המלאק זה כלב. המלאק עמלה כמו הכלב שמלקק, כלב. וכן אמן שבא מזרע המלאק,
בעל ישראל בטענות אלו, באומרו, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד. כשהמן, המלאק, רוצה להשמיד את כל היהודים, מתחיל ממה? מקטגוריה. הם לא שווים, הם לא בסדר, הם לא בסדר, אפשר לפגוע בהם. אחשוורוש אומר, אני מפחד מאלוקיהם, כל מי שטיפל בהם סבל בסוף. דהיינו, מפוזר ומפורד, מפוזר איש מרעהו ומפורד מן השכינה. אם על המלך טוב, יכתב לעבדם, ועשרת אלפים ככר כסף אשכול על ידי עושי המלאכה להביא אל גנזי המלך. המן אומר, אני מוכן גם לשלם. אני רוצה אותם, לגמור אותם, אני מוכן גם לשלם, לא בחינם. אומר המדרש, אמר לו אחשוורוש, הועיל ואתה מבקש לקחתם ממני, עם אותם היהודים שהם משכימים ואומרים, השם אלוקינו, השם אחד, איני מוכן לך, שם פיקדון בידי. אם היהודים האלה זה יהודים שאומרים שמה ישראל, אני לא נותן לך אותם. למה? הם פיקדון בידיים שלי. ומתיירא אני שלא יעשה לי כשם שעשה לפרעו ולסיחון ולאוג ול-31 מלאכים ולסיסרא וליבין ולסנחריב. זכור אני מה שעשה לנבוכדנצר, שהחריב את ביתו, שנתענה עם כל חייו, עם כל בהמה, זה חזלים, וזה גם כתוב גם בדניאל. וכן לבלשצר, ועליהם הכתוב אומר, מסגיל הגויים ויעבדם. הוא מעלה את הגויים, בסוף הוא מפיל אותם. אף אני קשה לי. אומר לו, מה, אני מחפש צרות? ידע היסטוריה חשבו. מה אתה, השתגעת? מה אתה רוצה שאני אעשה עם זה? אמר לו אמן, אמת. הן כל הדברים שאמרת. כל מה שאמרת, אמת, אתה צודק. אבל כל זה שהיו בזמן שהקדוש ברוך הוא רצוי להם, אבל עכשיו שנחרב ביתו ומקדשו, הוא כעוס עליהם. לא, אתה צודק, אבל זה היה כשהיה בית מקדש, עכשיו אין בית מקדש. אין בית מקדש, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. אנחנו חוזרים כל הזמן אל בית המקדש. זה מה שאומר אחשוורוש לאסתר, עד חצי המלכות. אצלך מה שאת רוצה, חוץ מדבר שחוצה אצל המלכות. ואת רוצה שאני אבנה את בית המקדש? זה לא. בית המקדש. אמר יש לקיש גלוי וידוע לפני מי שאמר, והיה העולם שעתיד אמן לשקול שקלים על ישראל. 10,000 כיכר כסף. שקלים זה מטבעות כסף. לפיכך, הקדים שקליהן לשקליו. והיינו דתנן באחד באדר, משמיעים על השקלים. הוא הגיע בחודש ניסן, הפיל פורו אגורה לפני המן, זה היה בחודש ניסן, בחודש הראשון, חודש ניסן. אנחנו כבר עסוקים עם כספים מחודש אדר. כספים למה זה? לבית המקדש. ידע הקדוש ברוך הוא, אמר יש לקיש, גלוי וידוע לפני מי שאמר בעיה העולם, שעתיד אמן לשקול שקלים. חודש ניסן יבוא לשלם שקלים, לקחת אותנו. הקדים שקליהן לשקליו. אנחנו בחודש אדר הקדמנו אותו. הרבנו בחיי אומר, וזה תראו כמה דעות. מעניין. המן חשב לקנות כל ישראל, לתת בשביל כל אחד מ-60 ריבו 5 שקלים. 10,000 כיכר כסף זה 5 שקלים כנגד כל אחד מעם ישראל. 5 שקלים, אם אתם זוכרים, זה הסכום, דיברנו על זה בשיעור הקודם, זה הסכום שבו מכרו את יוסף. חמישה שקלים. אז הוא אומר, אני משלם עכשיו 5 שקלים על כל אחד. ככה הוא רצה לקנות את עם ישראל. אנחנו הקדמנו את השקלים שלו. במדרש כתוב, כשהם יצאו ממצרים, אומר המן לאחשוורוש, הם היו 60 ריבו. אומר לו, תראה, אני רוצה לקנות אותם, אני לא יודע על כמה חתיכות יש, לא ספרו אותם. אומר לו, תראה, כשיצאו ממצרים היו 60 ריבו, 600,000. ושם כל אחד נתן מחצית השקל. אני אתן לך 100 זוז עבור כל אחד. דהיינו, 50 שקלים. המדרש אומר ש10,000 כיכר כסף, זה 50 שקלים עבור כל ראש. במדרש פנים אחרים כתוב, אני סוכם לך חשבון 60 ריבו כשיצאו ממצרים, נתנו 60 ריבו בקע לגולגולת. והרי עולה מבקע לגולגולת 10,000 כיכר כסף. בקע זה חצי שקל. מחצית השקל כפול 60 ריבו זה 10,000 כיכר כסף. בפרקי דרב לזר כתוב, עוד דעה. אם על המלך טוב, ככה חצי מממוני ותן לי רשות עליהם. 10,000 כיכר כסף, זה היה כל החצי כסף של המן. כביכול הוא בא ואומר, הם נותנים כל אחד חצי שקל.
וזה בעצם הזכות שלהם, הקורבנות, אני מוכן לתת חצי מכל הכסף שלי, לא חצי שקל, כל הכסף שלי, חצי מכל הכסף שלי כדי לקחת אותם. ואנחנו מקדימים את השקלים לשקליו. אז זה לא באמת סתירה בין החזלים. מכיוון יש שקל, יש דינר, יש מאה. זה סוגי מטבעות שונים. ולפי חלק מהמפרשים, מה שאני ראיתי, לא חיפשתי יותר מדי, בעצם מדובר פה הכל על אותו סכום. אבל היה כל מיני סוגי מטבעות. השאלה היא כאילו, איך לחשבן את הסכום, המשקל כסף הזה, 10,000 כיכר כסף, במטבע אחד זה חצי שקל, במטבע אחד זה 5 שקלים. היה כל מיני, במשך הדורות היה כל מיני סוגי מטבעות, כל מיני גדלים. אבל זו שאלה חשבונית, איך עושים את איך מחלקים את 10,000 כיכר, אבל בעצם זה אותו סכום. אבל אתם תראו שתמיד מחפשים את המן חיפש את הדברים הסגוליים. אז אנחנו הקדמנו אותו. הוא אומר, אין בית מקדש. אבל אנחנו מקדימים אותו. אנחנו כבר בחודש אדר, כבר לפני ראש חודש אדר, כבר קוראים פרשת שקלים. אנחנו נותנים מחציות השקל. מחציות השקל. אנחנו נותנים תרומה לבית המקדש. הקדמנו את השקלים שלו. הוא כל הזמן רוכב על זה שאין לנו בית מקדש, ושלא יהיה לנו בית מקדש, וזה הזכות שלנו, החיבור לבורא עולם. הקדמנו אותו. ויעשר המלך את הבעתו מעל ידו והתנה להמן בן עמדת הגגית צורר היהודים. אם תשימו לב, אני משתדל מאוד לעבוד ממש עם חז"ל, עם החז"ל, עם עצמה, וחז"ל כתבו המון. ויעשר המלך את הבעתו מעל ידו והתנה להמן בן עמדת הגגית צורר היהודים. ויאמר המלך להמן, הכסף נתון לך, והעם לעשות בו כתוב בעיניך. אומר המדרש, רבנן אמרין, חכמים אמרו, אחשוורוש שונא את ישראל יותר מהמן הרשע. מי שחושב שהמן פה עקץ את אחשוורוש, צריך לדעת, אחשוורוש שנא אותנו יותר מהמן, רק הוא פחד מאיתנו. מנהגו של עולם, דרכו של לוקח ליתן ערבון למוכר. ברמחה המוכר נותן ערבון, ויסר המלך את הבעתו, והתנה לאמן. בדרך כלל, כשאדם רוצה לקחת סחורה, אז הוא נותן ערבון, עד התשלום. פה, עוד לפני הכל, כבר המלך מסיר את הבעתו מעל ידו, את הבעתו זה השלטון, ונותן אותה לאמן. החשברוש מהר, הוא רק חיכה שהחשברוש ייתן לו את הצידוק, שהאמן ייתן לו את הצידוק, יוריד לו את הפחד. הוריד לו את הפחד מעם ישראל, מיד, יאללה, לקח אותם. אמר רבי אבא, כן, זה המדרש קראתי לכם, עכשיו תראו גמרא. אמר רבי אבא, משל דאחשוורוש ואמן, למה הדבר דומה? לשני בני אדם, לאחד היה לו תל בתוך שדהו, ולאחד היה לו חריץ בתוך שדהו. שני אנשים, אחד יש לו בשדה שלו ערימת אפר, הוא לא יכול לחרוש, לא יכול לאבד שם, ערימה גוש גדול, לא יודע מה לעשות עם זה. שדה לידו, יש בור, מחטש בתוך השדה. אפשר לאבד את זה שם. לא יודע מה לעשות. בעל החריץ אמר, מי ייתן לי תל זה בדמים? כל פעם שהוא מגיע לחוש את השדה, והוא כבר עושה עיקוף סביב הבור שלו, הוא רואה את התל, את הערימה של החול, אומר, הלוואי, הייתי מוכן לשלם כסף, שיביא לו את החול הזה, לסתום פה את, החול, את הבור הזה. אני יכול לחרוש כאן. אני מוכן לשלם על זה. בעל התל אמר, כל פעם שהוא בעל התל, החורש את השדה, מגיע לערימת אפר, היה אומר, מי ייתן לי חריץ זה בדמים, הלוואי הזה עם הבור, אני אתן את הבור שלו בכסף, אני מוכן לשלם. את כל החול הזה הייתי זרוק לו בתוך הבור. לימים נזדווגו שניהם, זה אצל זה. אמר לו בעל חריץ לבעל התל, מכור לי תלך. אמר לו, תול אותה בחינם והלוואי. אם אחד הם נפגשו על איזה כוס בירה, אמר לו, אתה יודע מה, תגיד לי, החול הזה אצלך בסדר, אתה צריך אותו? אמר לו, למה? אמר, יש לי בור. אמר לו, קח אותו בחינם, רק תיקח. והלוואי ותיקח, בחינם רק תיקח אותו. זה היה אצל אחשוורוש ועם ישראל, אני לא יודע אצל מי זה היה הבור ואצל מי זה היה החריט, התל. אבל לשניהם זה היינו קוץ בעיניים. וכשהם נפגשו שני המנובלים אל אחד עם השני, ואומר לו, בוא תמכור לי, אמר לו, תיקח אותם בחינם, רק תיקח. תזדרז גם. אומר המדרש, והעם לעשות בו כתוב בעיניך. מה זה העם לעשות בו? עם זה רבים. היה צריך לומר, והעם לעשות בהן כתוב בעיניך. או בהם. למה אמר כן? אמר לו אחשוורוש, אין אתה נזקק להם, אלא לקדוש ברוך הוא.
אמר לו אחשוורוש, אתה רוצה לקחת אותם, תיקח אותם, והעם לעשות בו, כתוב בעיניך, אין שום בעיה, אבל תדע לך, אין לך עסק איתם, זה כלום, יש לך עסק איתו. איך אתה מתגבר על זה? לעשות בו, בו, קדוש ברוך הוא, שנאמר בכל צרתם לא צר, וכתיב אמו אנוכי בצרה, אחשוורוש פחד. אבל העמלק, אנחנו יודעים, ברפידים. עם ישראל יצא ממצרים. אלה מואב יוחזה מורד, כולם פוחדים מעם ישראל, מהקדוש ברוך הוא שהראה את כוחו הגדול. עמלק לא מפחד. לא מפחד. אחשוורוש רועד. המן היה עסוק כל הזמן בלהרגיע את אחשוורוש. תרגע, הכל בסדר, אל תדאג. תן לי. זה המהלך, הדו שיח שהיה בין אחשוורוש לבין המן. אחשוורוש והמן, אחשוורוש והמן. אבל בכל המגילה תמיד יש לנו את השיח הפנימי. אתם יודעים שהמדרש אומר ככלל, וגם בספרים זה כתוב, כשכתוב המלך בלי אחשוורוש, המלך מלכו של עולם. המלך אחשוורוש זה האיש. אומר המדרש, ישנו עם אחד, אותו שנאמר בו השם אלוקינו, השם אחד, ישן לו מעמו. האמן אמר לאחשוורוש, ישנו עם אחד, אתה יודע מי ישן? אתה מפחד מהאלוקים? אלוקים ישן, הלך לישון. שלב שטונדה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני אין לפני שינה. מה מילה? אני לא ישן. זהו שכתוב בתהילים, הנה לא ינום ולא ישן, שומר ישראל, אני לא ישן. ואתה אמרת, יש לפני שינה? אתה אומר לך, שברוש, אני ישן? חייך שמתוך שינה אני מתעורר על אותו האיש ומאבדו מן העולם. שנאמר, ויקץ כי ישן השם, ויח צרב אחור. אדם שהוא מתעורר מהשינה הוא רענן. אומר, תגידו, חכה, חכה. אתה אומר שאני ישן? אני כאילו מתוך שינה אני עושה לך את זה. איפה זה היה? בלילה ההוא נדדה שנת המלך. איפה הקערה מתהפכת על, על אמן? בלילה ההוא בשנת השינה. אתה אומר שאני ישן? בשנת השינה אתה תיפול. וזה כתוב. בלילה ההוא נדדה שנת המלך. לא המלך אחשוורוש, שנת המלך, מלכו של עולם. אתה אמרת שאני ישן, אני לא ישן. נדדה שנת המלך. ככה יעשה לאיש, והסיפור כבר אתם מכירים. אומר המדרש, דבר אחר, ישנו עם אחד, אמר לו שניהון רב רבן, אמר לו יש להם שיניים גדולות, היום קוראים לזה פה גדול, חזירים, שאוכלים ושותים ואומרים עונג שבת היום, עונג יום טוב, חפשים סעודות, תיקון, מישהו מת, סעודה, מישהו נולד, סעודה, חג, סעודה, צום, אין ברירה, פיצויים אחרי הצום. כל היום אוכלים. שהם מכניסים פחד בבמנו של עולם. אמרו, תשמע, זה נזק כלכלי האנשים האלה. כל היום אוכלים. חדה לשבעה יומים, שבתה. יום בשבוע, שבת. חד ל-30 יום, ראש חודש. בניסן, פסח. בסיוון, עצרת. בתשרי, יש להם ראש השנה, יומיים. צום הרבה, יש להם יום כיפור. אוכלים לפני, בתשיעי בו, מצווה לאכול. עשירי בו, שומרים את הצום. חג הדמטלל, חג הסוכות, 7 ימים. אמרנו, תשמע, אלה כל יום חוגגים. אמר לו, אחשוורוש, מה אתה רוצה? כך הם מצווים בתורתן. זה הדת שלהם, מה אתה רוצה? דתיים. אמר לו אמן, אילו הם משמרים את מועדיהם, ומועדינו יפה היו עושים. הם היו פרים, יש להם את החוקים שלהם, יש את החוקים איפה שהם גרים. הכל שומרים במקביל, בסדר גמור. אלא שמבזים מועדיך, ודתי המלך אינם עושים. הם עושים רק את הדת שלהם, את הדת שלנו הם מבזים. שאין משמרים לא קלנדס ולא סטרנליה. מה זה שתי החגים האלה? אז חיפשתי קצת, מאוד מעניין. יש גמרא מסכת עבודה זרה. גמרא מספרת שהאדם הראשון, כתוב שכל 7 ימי בראשית, השמש לא שמש, האור שימש, אור הגנוז שימש כל 7 ימים. ביום הראשון של אחרי בריאת העולם, האור הגנוז נגנז, ואז השמש והירח הם העירו. ואז הגיע הערב, השמש שקעה. והאדם הראשון, פעם ראשונה בחיים, אחרי שהוא היה כבר חי למעלה מ-24 שעות, פתאום מוצאי שבת, פתאום הוא רואה שהשמש שוקעת, נהיה חושר בעולם. כולנו יודעים שבלי אור, פוטוסינתזה, נעליים, העולם נחרב. אמר, זהו, חורבן העולם, אני אכלתי ביום שישי מן העץ, הנה, עכשיו הכל נגמר. סוגרים את האורות.
והוא התחיל בוכה, וככה כתוב שזה היה כל החורף. עד שהגיע, כן, הוא ראה שהיום מתקצר, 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 אתם יודעים, בסתיו עוד היום עוד מתקצר והולך, עד תקופת טבת, שזה יוצא בסוף חנוכה. ואז מתחיל היום להתארך. והוא עשה צום כתוב 8 ימים לפני התקופה, תקופה זו תקופת טבת, לא ראש חודש טבת, תקופת טבת, בלי להיכנס מה זה המושג הזה, זה מושג אסטרונומי. 8 ימים קודם, תקופת טבת, הוא עשה צום. הוא אמר, זהו, דואך והולך, העולם דואך והולך. התקטן היום, התקטן היום, התקטן היום. עד שאומרת, כל היום היא חושך. אחרי 8 ימים, הוא ראה שהיום מתארך. פתאום, כן, תקופת טבת הגיעה, ועכשיו היום מתחיל להתארך לאט לאט. אז הוא עשה יום משתה, יום שמחה. ואז הוא קבע לעצמו ששנה הבאה, גם ב8 ימים קודם התקופה שהוא עשה יום צום, הוא יהפוך אותו למשתה, וגם את יום תחילת התקופה, הוא יהפוך אותו ליום משתה. וזה 2 ימים טובים שעשה אדם הראשון. 8 ימים קודם תקופת טבת, ובתחילת תקופת טבת. ואומרת הגמרא, אני אקרא לך את הגמרא, לפי שראה אדם הראשון יום שמתמעט והולך, אמר, אוי לי שמה בשביל ששרחתי, עולם חשוך בעדי. וחוזר לתוהו ובוהו. וזוהי מיטה שנכנסה עליי מן השמיים. עמד וישב 8 ימים בתענית ובתפילה, כיוון שראה תקופת טבת וראה יום שמאריך והולך, אמר מנהגו של עולם, ככה זה הבריאה. הלך ועשה 8 ימים טובים. לשנה אחרת עשהן לאלו ולאלו ימים טובים. בתור הודיה לקדוש ברוך הוא, הוא קבעם לשם שמיים, והם קבעום לשם עבודת כוכבים. הגויים תקנו אותם 2 ימים שמאדם הראשון זה החג קדום, שזה היה בעצם הודעה לקדוש ברוך הוא. הגויים הפכו את זה עם השנים לימים של עבודה זרה. אני לא יודע, אבל יש לי הרגשה שהחגיגות שיש באמצע החורף, כן, היום יש יהודים שחוגגים. אז הם אומרים, זה נולד, זה מת, זה פה, זה שם, זה כל שטויות. זה הוקבע, זה זכר לחגים הקדמוניים האלה. 2 ימים, בפרש 8 ימים, מי יודע. אמר לו, תראה, את החגים האלה הם לא חוגגים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, רשע, אתה מפיל עין רעה במועדיהם שלהם? אתה בא ואומר שעין צרה שלך בחגים של עם ישראל, שאוכלים ושותים? הרי אני מפילך לפניהם ומוסיפים להם מועד אחד על מפלתך, זה ימי הפורים. אתה יש לך עין צרה בחגים שלהם, בזכותך יקבלו עוד חג. עוד יום של לאכול ולשתות. ולמלך אין שווה להניחם. כל מה שהיה אמן מקטרג את ישראל מלמטה, היה מיכאל, מיכאל נקרא שר ישראל, מלמד אליהם סנגוריה מלמעלה. אמר לבניו, ריבונו של עולם, אין בניך מתקטרגין לא על שעבדו עבודת כוכבים, ולא על שגילו עריות, ולא על שפיכות דמים. על מה מקטרגים עליהם? אלא שהם משמרים את דתותיך. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני נשבע לך, לא עזבתים ואני גם לא יעזוב אותם. זהו שכתוב בשמואל, כי לא יתוש השם את עמו בעבור שמו הגדול. בין חייבים, בין זכאים. אפילו שמגיע להם באמת להשמיד, להרוג ולאבד, אני לא יעזוב אותם. כך אי אפשר להניחם, לפי שאי אפשר לעולם בלא ישראל. אם ייתן איש את כל הון ביתו, זה המן הרשע שנתן 10,000 כיכר כסף לקרדיט ישראל. באהבה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, בוז יעבור זו לו. אין להשמיד את עם ישראל. היו לא תהיה. זאת אומרת, במהלך הטבעי, יש פה קטגוריה שעובדת. ויוצאת פה גזרה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. אבל בתוך המהלך הטבעי, יש מהלך פנימי. במהלך הפנימי, אין להשמיד את עם ישראל. נו, אז למה כל הסרט הזה של להשמיד אותם? עם ישראל אבל צריך להיות שווה את ההצלה שלו. לא יהיה מצב שעם ישראל יוכחד, זה סגור. אבל עם ישראל צריך להיות שווה את ההצלה שלו. איך עם ישראל שווה את ההצלה שלו? כשעושים תשובה. איך עושים תשובה? ויסר המלך את הבעתו. אומר המדרש, ויסר המלך את הבעתו, אמר רבי אבא בר כהנא, גדולה עשרת הבעת, יותר מ-48 נביאים ו-7 נביאות שנתנבאו להם לישראל. כל הנביאים מזהירים את עם ישראל, זה עזר משהו? כלום. אבל הסירו את הטבעת, ויסר המלך את טבעתו מעל ידו ויתנה לאמן.
הסרת הטבעת הרזרתה למוטב. מיד, יש שלושה נבוכה, מרדכי קורע, שק ואפר, יוצא לרבים, עושים תשובה, עצומו עליי, אל תאכלו ואל תשתו. מה קרה? הסרת טבעת. כל הסיפור פה זה לא בשביל להשמיד את עם ישראל, אלא בשביל שהם יהיו שווים את ההצלה של עם ישראל. אבל אין להשמיד את עם ישראל. ויקראו ספרי המלך בחודש הראשון ב-13 יום. ויכתב ככל אשר ציווה המן אל החשדר פני המלך ולפחות אשר על מדינה ומדינה ועל שרי עם ועם, מדינה ומדינה ככתבה, ועם ועם כלשונו, בשם המלך אחשוורוש. נכתב ונחתם בטבעת המלך. אומר המדרש, ויקראו ספרי המלך, אוי לו לאמן שעוונותיו מסכסכין אותו. שבו ביום שישראל שוחטין את הפסח בירושלים, בו ביום גזר עליהם שיהרגו. הוא הפיל פורו הגורל. הוא הפיל פורו הגורל. מתי זה היה? זה היה ביוד ג' בניסן. זה היום שזה, אז עם ישראל לוקח את הקורבנות פסח כדי להקריב אותם ביוד ד'. אז ביום שבכל עם ישראל, בסך הכל לא הרבה שנים, זה היו עם ישראל בגלות. עוד כולה, לכולם היו עוד סבים וסבתות בבית שסיפרו להם איך שהיו עולים לירושלים, מקריבים את קורבן הפסח. קורבן הפסח זה חג החירות של עם ישראל. ביום הזה נתלו מודעות ברחובות להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. מהחירות הכי גדולה נפל פה האבל, זה היה קיצוני. מה הצליח לגרום להם המן? באיזה יום? וכן היה כתוב באיגרת, מודיעים אנו לכם, עם היהודים, שהם בעלי דבבין של האומות, הכוונה הם שונאים את האומות ושונאים לכל הלשונות. שתהיו עתידים ליום י' ג' לחודש אדר, להרוג ולחלות את כל היהודים שבכל מדינות המלך אחשוורוש, ונכסיהם לביזה. וזה כתב המלך. השיאו אותם לכל האיגרות, בשביל שיפרשו אותם בכל המדינות. תרגמו את זה, עבר תרגום לכל הספרות, בכל הזה, שכולם ידעו. בכל מקום שיש יהודים, תופס אותם הדבר הזה. במקום להיות עסוקים בחלומות של עוד לחזור לבית המקדש ולהקריב קורבן הפסח, בניסן, זה מתפוצץ להם בפנים, להשמיד, להרוג ולאבד. זה המבט החיצוני מה שהיה. המבט הפנימי, ויכתב ככל אשר ציווה המן. המן ציווה, אומר המדרש, להשמיד, להרוג ולאבד, והקדוש ברוך הוא לא ציווה. מי ציווה להשמיד, להרוג ולאבד? המן, ככל אשר ציווה המן. אומר המדרש, רבותיי, תשימו את הלב מה כתוב במגילה. זה לא משמיים, כזאת אומרת, הוא לא רוצה להשמיד את עם ישראל. זה המן רוצה, כל אשר ציווה המן. המן ציווה להשמיד, להרוג ולאבד. הקדוש ברוך הוא לא ציווה, שנאמר, מזה אמר ותי, והשם לא ציווה. השם לא ציווה. אז מה אתם נבלים? כי המן אמר. מה הפחד? זה המן, אז לא עוד המן. ומה ציווה? מה כן ציווה? מה הקדוש ברוך הוא ציווה? ובבואה לפני המלך, אמר עם הספר ישוב מחשבתו הרעה. המשך המגילה. המלך אומר, בבואה לפני המלך, אמר אחשוורוש, ישוב מחשבתו הרעה של המן. מי זה המלך? כל מקום שכתוב במגילה, המלך זה מלכו של עולם. זה ציווה המלך. זה תיקח ללב. אשר ציווה המן? מי זה המן? ובבואה לפני המלך, ומה ציווה הקדוש ברוך הוא? בבואה לפני המלך, מלכו של עולם, אמר עם הספר, ישוב מחשבתו הרעה של המן. וכך היה, ותלו אותו ואת בניו על העץ. אותו הדבר גם אצל פרעה. ויצב פרעה לכל עמו לאמור, כל הבן הילוד היורת השליחו. הוא החליט שעם ישראל הסוף שלהם. פרעה ציווה, ויצב פרעה לכל עמו. פרעה יכול לצוות, הקדוש ברוך הוא לא ציווה. פרעה ציווה, הקדוש ברוך הוא לא ציווה. מי זה אמר ותי? השם לא ציווה. ומה ציווה? מה כן השם אמר? כי ביד חזקה יש עליכם. זה אמר הקדוש ברוך הוא, וכך היה. וינער השם את מצרים בתוך הים. זה כדאי לשים לב, מה השם חושב, לא מה שהרשעים חושבים. ונשלוח ספרים ביד הרצים אל כל מדינות המלך להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד, ב-13 לחודש 12, וחודש אדר ושללם לבוא. זאת אומרת, הם נמצאים ביוד ג' בניסן, התכנון הוא בעוד 11 חודש, ביוד ג' באדר, להשמיד, להרוג ולאבד. לעם ישראל היה עכשיו 11 חודש, הם חיים על זמן מושאל. זאת אומרת, אפילו טריפה. טריפה הזמן שלה זה, איך יודעים במה היא קשרה או לא קשרה, אם היא יכולה לחיות י' ב' חודש. כל עם ישראל באותו מעמד היו במעמד של טריפה. הם לא יחיו
י"ב חודש, כי עוד 11 חודש להשמיד, להרוג ולאבד. הם בניסן, וכולם הולכים ברחוב עם גזר דין מוות על הראש שלהם. כל גוי, תאר את זה עוד רגע. ושללם לבוז, פת שגן הכתב להינתן דת בכל מדינה ומדינה, גלוי לכל העמים, להיות עתידים ליום הזה. אומר המדרש, אמר רבי לוי, ומות העולם נבואתן סתומה, ואינן יודעים אם להיהרג ואם להרוג. אצל אומות העולם, הנבואה שלהם היא סתומה, לא גלויה. אי אפשר לדעת מה הכוונה. האם הם הולכים להרוג או הולכים להיהרג, מה הכוונה? משל לאדם שהיה מהלך בדרך, מנדוך כדאוך היסטה בקרסולי. לא יודע מה זה היסטה בה, נקה לו הרגל, כאב לו הרגל, קיצור נגמר לו הרגליים. אמר, הלוואי אבל יחד חמר, אמר, הלוואי ואין לי חמור. חמור יכל לעזור לי מאוד. אז אמר, הלוואי היה לי חמור. עבר שם הרומאי אחד, שהאתון שלו ילדה עיר, קטן. אמר לו, יהודי, קח את העיר, שים אותו על הכתפיים שלך, תסחוב לי אותו. אמר היהודי, אני התפללתי להשם שאני רוצה חמור. והקדוש הוא שומע את התפילה שלי. ברם, לא שאלתי נכון, לא התפללתי נכון. אמרתי, אני רוצה חמור, רק לא אמרתי, אני רוצה לרכב עליו או שהוא ירכב עליי. קיבלתי חמור, אבל לרכב עליי. כך נבואתן של אומות העולם, להיות עתידים ליום הזה. ומה? מה יהיה ביום הזה? לא כתוב מה יהיה. ואינן יודעים להרוג אם להיהרג, אבל ישראל נבואתן מפורשת, בסוף המגולה. פת שגן כתב הדת להינתן בכל מדינה ומדינה גלוי לכל העמים. ולהיות היהודים עתידים ליום הזה להינקם מאויביהם. בנבואה על עם ישראל כתוב שהיהודים עתידים ליום הזה להינקם מאויביהם. בכתב של המן, להיות עתידים ליום הזה, ויקרה, לא יקרה, שער פתוח. בסוף המגילה, כשזה המגילה השנייה ששלחו מרדכי ואסתר, שם כתוב להינקם מאויביהם. הרצים יצאו דחופים בדבר המלך, והדת ניתנה בשושן הבירה, והמלך והאמן ישבו לשתות, והעיר שושן נבוכה. אומר המדרש, מה זה והעיר שושן נבוכה? יש כאן הרבה דברים שכבר דיברנו עליהם, אז אין טעם להאריך בזה עוד פעם, בשיעורים הקודמים. מה זה והעיר שושן נבוכה? היה אחד מישראל יוצא לשוק ומבקש לקח ליטרה בשר. הולך לחנות, קונה היפרמור, רוצה לקנות איזה משהו לאכול, או אגודה של ירק בירקן. היה הפרסי חונקו ואומר לו, למחר אני אורכך. אמר לו, מה אתה מסתובב? אמר לו, יש תאריך שאני מגיע, אני, תסתכל לי בעיניים, אני אותך, חונק אותך, ומבזבז את ממונך. היה אסור להם עדיין לעשות את זה, ההיתר היה בעוד 11 חודש. אז הם ישבו עם סטופר, אמרו לו, חכה, חכה, אני עוד מעט מגיע. הדאו דכתיב, העיר שושן נבוכה. תחשבו את היהודים, את הסיטואציה, הם הולכים עם גזר דין מוות על הראש שלהם. עוד מדרש, אמר רבי לוי, ארורים הרשעים. סליחה, לפני כן. והפיל הקדוש ברוך הוא בחייה וערבוביה בתוך שושן. אישה הולכת לשטוח פירות, ונפלה מן הגג ומתה. אנשים נכנסו לפאניקה, אנשים נכנסו למצוקה. אישה עולה לגג, עושה איזה משהו. מהבעתה נופלת מתה. אדם הולך לשאוב מים מן הבור, ונופל בו ומת. האנשים, כן, היה אימה ופחד ברחובות. אנחנו מרוב שקוראים את המגילה, אנחנו לא כך נכנסים לסיטואציה, אל תחשבו. בחודש ניסן מודיעים להם שבעוד 11 חודש כולם מתים. והגויים כבר מכינים את הנשק. כבר מתחילים לסמן, זה שלי, זה שלך, אתה לוקח את ההוא, אני אתך את ההוא. אנשים הלכו בפחד. והעיר שושן נבוכה. אומר המדרש שבזה אנחנו מסיימים. אמר רבי לוי, ארורים הם הרשעים. שהם מתעמקים עצות על רעות על ישראל. כל אחד אומר, עצתי יפה מעצתך. יש להם תחרות העצות הרעות, מה, איך להרע לעם ישראל. עשיו אמר, שותה היה קין. זוכרים? ממש בראשית, קין והבל. הוא אומר, קין היה שותה. כך אומר עשיו. למה? שהרג הבל בחיי אביו. ולא היה יודע שאביו פרה ורבה. מה עשה קין? קין רצח את אבל. חשב ככה, נשאר כל העולם בשבילי. אבל אבא שלך חי.
אבא שלך עוד יכול להוליד ילדים. איזה מין רעיון זה? מה הועלת? הרגת את הבל, קיבלת את שט. הילד השלישי של אברהם, של אדם הראשון. אז אמר עשיו, כן, קין שוטה. אומר, אני לא יהיה ככה. אני אין עושה כן, אלא יקרבו ימי אבל אבי והרגה את יעקב אחי. אני אחכה שאבא ימות, ואז אבא לא יוליד יותר ילדים כמובן, כי הוא ימות, ואז אני יהרוג את יעקב, ככה אני אבדה, אין יותר אחים, הכל שלי. פרעו אמר, שוטה היה עשיו, עשיו טיפש, שאמר יקרבו ימי אבל אבי, ולא היה יודע שאחיו פרה ורבה בחיי אביו. אתה מחכה עד שאבא שלך ימות ולהרוג את יעקב, בינתיים יעקב מוליד ילדים. מאחד נהיה 12, מה עשית? אמר פרעה, אני אין עושה כן, אני לא מחכה. אלא עד דיינון דקוקין, תחות עם מותון, אפילו כשמות קטנים, קטנטנים, רק יוצאים מהבטן של האמא שלהם, אני כבר יהרוג אותם. אני חונק אותם, כך הוא אומר. הדעות הכתיב כל הבן הילוד, אני לא יחכה שהם יגדלו. תור קטינוקים אני כבר הורג אותם. מה אם יגדלו, יולדו ילדים, אחר כך איפה אני אגמור? אני הורג אותם כשהם קטנים. כל רשע משדרג את רואה איפה הראשון שלפניו טעה, לומד מהטעויות. אדם הראשון, קין הרג את אבל, חשב שכל העולם שלו. אדם הראשון עשה לו הפתעה, הביא לו את שט. אנחנו צאצאי שט. עשיו אמר, אני חכה שאבא ימות, שלא יוליד עוד ילדים, אבל בינתיים יעקב הוליד ילדים. פרעה אומר, אני הורג את כולם עכשיו, מההתחלה, לא יישאר פה אף אחד. המן אמר, שוטה היה פרעה, גם פרעה טיפש. שאמר כל הבן הילוד, ולא היה יודע שהבנות נישאות ופרות ורבות, אבל יש אבל את הבנות. הבנים לא יהיה, אבל הבנות מולידות. ויוצא ביהדות, הילד הולך אחרי האמא, מה? טיפש, אמר. אני אין עושה כן, אלא להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, את המבוגרים, את הילדים, את התינוקים, את הבנים, את הבנות. אני גומר את כולם. זו הייתה העצה של המן, התפתחות של הרוע. אף גוג ומגוג עתיד לומר כן. מי שחשב שהמן זה היה הפיתוח המקסימלי של הרוע, חסר משהו. גוג ומגוג זה היה הסוף. שוטים היו הראשונים שהיו מתעמקים בעצה על ישראל ולא היו יודעים שיש להם פטרון בשמיים. יש אלוקים, זה הבעיה. אני אין עושה כן. אלא הרי לי מזדווג על פטרונם תחילה, ואחר כך אני חוזר ועושה עמהם מלחמה. זהו שכתוב בתהילים פרק ב', התייצבו מלכי ארץ, ורוזנים נוסדו יחד על השם ועל משיחו. לא רק על המשיח, על השם, ואחרי זה על משיחו. קודם כל צריכים לכם בקדוש ברוך הוא. אמר הקדוש ברוך הוא, לי באת להזדווג ולעשות עמי מלחמה? כמה גדודים יש לפניי, כמה שרפים יש לפניי, כמה מלאכים יש לפניי, כמה ברקים יש לפניי. אבל לא, אני בעצמי ארד ועושה עמך מלחמה, שנאמר, ויצא השם ונלחם בגויים ההם, וכתיב השם כגיבור יצא. מה כתיב שם? והיה השם למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. ייחוד השם מתגלה. בעצם כל רשע בעיתו, כן, מתקדם עם הדבר הזה. אבל זה עוד לא סוף פסוק. גוג ומגוג פשטות עוד לפנינו. אנחנו בפורים הזה, כן, מתכנסים. אנחנו בסך הכל בסוף פרק ג'. אולי שנה הבאה נמשיך את ההמשך, לא יודע שנזכה בעזרת השם. אבל התמונה היא עוד רחבה, רחבה, רחבה. אבל כל המגילה, כל הזמן נקרא אותה בשני רבדים. יש תמיד את הדברים איך שהם נראים. צריך לעבוד על זה. אבל יש את מה שיש בתוך הדברים. שזה לא פחות חשוב. הלוואי ונזכה.